צופים יקרים, שלום וברכה. מחר אנחנו נוציא בבית הכנסת שני ספרי תורה. ספר תורה אחד נקרא את פרשת השבוע, פרשת שמיני, ובספר התורה אנחנו נקרא בפרשת שמות, ואומר השם אל משה, החודש הזה לכם ראש חודשים. למה? כי השבוע אנחנו נברך את ראש חודש ניסן, ועליו אמר השם למשה במדבר, בארץ מצרים לפני הגאולה, החודש הזה לכם ראש חודשים, משכו, קחו לכם את הפסח, החודש הזה, ראש חודש ניסן, זה ראש חודשים. עכשיו רבותיי, אני רוצה לרענן לכם את הזיכרון. לפני חצי שנה היה לנו שמחת תורה. והשנה שמחת תורה זה חג שאנחנו זוכרים. הוא היה גם בשבע באוקטובר. בשמחת תורה, למי שאינו זוכר, גמרנו את החומש, חומש דברים, והתחלנו את החומש מההתחלה, פרשת בראשית. ושם יש רשי, הרשי הראשון, הראשון, הראשון על החומש, וזה ממש מתאים למאורעות שהיו שם בדרום. מה אומר רשי? אמר רבי יצחק, הרשי הראשון, הראשון על החומש. אמר רבי יצחק, לא היה לו להתחיל אלא את החומש, צריך להתחיל חומש, חמישה חומשי תורה, להתחיל מפרשה הזאת, והחודש הזה לכם, וידבר השם אל משה בארץ מצרים, דבר אל בני ישראל, החודש הזה לכם, ראש חודשים. פה מתחילה התורה. התורה זה לא... זה הוראות, מה זה תורה? מורה, הוראה. אז התורה מתחילה בחודש הזה לכם. למה התחיל מבראשית? משום, כך אומר רבי יצחק, משום כוח מעשיו יגיד לעמו, לתת להם נחלת גויים. שאם יבואו כל הגויים, עם ג'יפים, עם רובים, ויגידו, ליסטים אתם, לקחתם את הארץ מאיתנו, נאמר להם, כל העולם הוא של הקדוש ברוך הוא. הוא נתנה למי שהוא רוצה, והוא לוקח אותה ונותן אותה למי שהוא רוצה. הארץ לא רשומה על שם אף אחד בטאבו, היא של הקדוש ברוך הוא. אם הוא רשם אותה על שמנו, אז זה שלנו. הם יכולים לבוא עם רובים, יכולים להתפוצץ ולפוצץ את עצמם ולעשות מה שהם רוצים. הארץ היא שלנו, הקדוש ברוך הוא נתן אותה. וזו הפרשה הראשונה בתורה, וזה הרשי הראשון. בכל אופן, וזה התורה, ככה התורה מתחילה. כלומר, השבוע, כשיהיה ראש חודש, החודש הזה לכם, בעצם כאן מתחילה התורה. החודש הזה לכם, כך אומר רבי יצחק, לא היה לו להתחיל, אלא מהחודש הזה לכם. אז למה נכתב כל הקטע מקודם? משום כוח מעשיו יגיד לעמו. אני לא מבין. את השאלה אני מבין. אם תורה זה הוראות, תורה זה מצוות, אז תגיד את המצוות. אבל מה פתאום? אתה מספר כוח מעשיו יגיד לעמו, זה לא קשור, זה לא מצווה. זה משהו מיסטי כזה. נכון, אני לא מתנגד. אבל זה לא תורה, לא הוראות. יש ספר החוקים של מדינת ישראל, ספר החוקים של משרד התעבורה, משרד התעבורה, אז יש כזה עם כזה זה אין כניסה, כזה זה חוקים, כזה זה כזה, וולבו בצבע לבן משנת 1973 עולה 44 אלף שקל. מה הכנסת את זה לפה? זה לא חוקים! מה פתאום אתה מכניס כאן כוח מעשה וגיד לעמו לתת להם נחלת גויים? זה לא חוקים. התשובה היא זה כן חוקים. דרך ארץ קדמה לתורה. עוד לפני שמדברים איתך על חוקים, אתה צריך להיות בן אדם. אם אתה לא בן אדם, איך תדבר עם חתול, דבר עם בלטה, מה אתה רוצה? תהיה בן אדם, תבין. יש חוקים, הקדוש ברוך הוא נתן את הארץ, החזיר אותה, עשה, יש לו תנאים, הוא קבע. הבנת? עכשיו בוא נתחיל לדבר על החוקים. יש הקדמה, לכל ספר יש עוד עמוד אחד, דף שער לספר, זה דף שער שהוא בתוך הלב. הרב יחזקאל אברמסקי מספר, זכרונו לברכה, הרב יחזקאל אברמסקי מספר, כשהוא היה ילד, הוא היה שובב, לא אהב ללמוד. וההורים שלו הבינו, חצקה למה יצא ממך. אז שכרו לו מלמד, ההורים שלו היו עניים. אבל הבטיחו לו רובל כל חודש, לא יודע מה, לא יודע, רובל זה 100 שקל, 20 שקל או 2 שקל. הבטיחו לו, בוא נגיד בעברית, 1,000 שקל כל חודש. והמלמד הגיע כל יום, ככה מספר מחץ, ואני הייתי ילד, המלמד ישב, קרא גמרא, ואני הסתכלתי החוצה מהחלון, איך שכל החברים שלי משחקים, מטפסים על העצים, קינתי בהם. והמלמד קרא, ואני, הלב שלי היה שם. והמלמד קרא, עבר חודש, להורים שלי לא היה לשלם. המלמד המשיך הלך. המלמד גם הוא היה עני, גם הוא היה צריך להביא אוכל לילדים שלו. חודשיים, שלושה, ארבעה חודשים, המלמד לימד אותי, ואני לא... קשבתי חצי מילה כן, מילה לא, מילה כן, וייקתי, הסתכלתי, לא היה שעון. אז עוד לא היה, פתאום, הסתכלתי החוצה. יאללה, זה כן איזה שילך פה, יצא לשחק. ארבעה חודשים עברו, ולהורים שלי לא היה כסף לשלם. הם החליטו, אין ברירה, מלמד לא ימשיך.
בחורף של רוסיה, רבותיי, אתם לא יודעים מה זה בכלל. פירקו את התנור, אבא ואמא, החזיקו אותו ביחד, סחבו אותו לשוק למכור אותו, כדי להביא למלמד כסף שימשיך ללמד אותי. הם הצליחו למכור אותו בארבעה רובל, כמה שצריך לשלם עבור ארבעה חודשים. הם חזרו עם אור בעיניים, שני הזקנים האלה נהיה בית קר קרח, הולכים למות שם, ונתנו למלמד את המשכורת. זה כל כך העיר להם את העיניים, כל כך שמח, ואני ראיתי את זה. נפל לי הסימון. הבנתי כמה זה חשוב להורים שלי. מאז ישבתי בשקיקה והקשבתי כל מילה שהוא אומר, המלמד. למדתי טוב, הקשבתי, הקשבתי. ומאז הוא אומר, הוא היה זקן בן 70-80, לא יודע מן כמה הוא היה, מאז עברו 60 שנה. כל יום, כשאני פותח גמרה, אתם יודעים, יש דף שער, נכון? יש כזה דף שער. זה חומש, לא חשוב. יש דף שער. לי בלב, עוד לפני הדף שער, יש עוד דף שער. מאז שאני ילד. אני בכל יום ויום שאני פותח גמרה, אני רואה את אבא בצד אחד, אמא בצד שני, מפרקים את התנור, הולכים למכור אותו, חוזרים עם הכסף, אור בעיניים, נותנים למלמד את הכסף. זה הדף שער שיש לי על כל דף גמרה שאני לומד. בכל דף יש לי דף שער. הדף שער הזה הוא כוח מעשיו יגיד לעמו. לפני שאתה מקיים מצוות, יש תרי"ג מצוות. לפני כל מצווה ומצווה, כוח מעשיו יגיד לעמו לתת להם נחלת גויים. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את ארץ ישראל, נותן לנו גשם, נותן לנו שמש, נותן לנו אוכל, נותן לנו בריאות, נותן לנו פרנסה, נותן לנו ילדים, נותן לנו משפחה, נותן לנו ונותן לנו ונותן לנו, ונותן לנו. יש לו תנאים. לא קשים, לא מורכבים, עושים טעות, הוא לא שובר את הכלים, אבל זה הכוח מעשיו, יגיד לעמו, הקדמה, הקדמה לכל התרי"ג מצוות, לא הקדמה לכל התרי"ג מצוות, אלא הקדמה לכל אחת ואחת מכל תרי"ג המצוות. זהו זה, זה החודש הזה לכם, ראש חודשים. אנחנו נכנסים עכשיו לראש חודשים, שנה חדשה, בצד מתחילה שנה חדשה, שנה מאושרת, שנה בריאה, שנה טובה, שנה של שלום, של שלווה. השבויים שיחזרו והרשעים שימותו, הכל שיקרה שם, מה שצריך בדיוק כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה, ולא נשמע יותר לא צער ולא יגון ולא הנחה. אמן ואמן.